טוב, אז אנחנו התחלנו את הנושא של יחס היהדות לאומנות, כשאנחנו מתחילים בקליפתו זרת ניתוח המציאות, תיאור וניתוח המציאות העכשווית בהקשר של הנושא הזה, ולאבא אנחנו נתקדם אל העומק של הדברים, ניטול את הגרעין האמיתי וכן הלאה, מה יש לנו לומר על זה. קודם כל, תיאור של המציאות. אנחנו פתחנו בשיעור שעבר איך קרה שאנשי האומנות הפכו להיות אנשי הרוח וגיבורי התרבות של החברה. אמרנו שאומנות זה כותרת להמון המון דברים, זה מוזיקה, זה טלוויזיה, קולנוע, זה אפילו אומנות לחימה, זה ספורט, זה ציור, זה פיסול, זה מחזאות, תיאטרון, זה הכל. איך קרה שאנשי האומנות לגווני השונים הפכו להיות גיבורי תרבות בחברה הישראלית, דמויות לחיקוי וכן הלאה? מה יצר את המציאות המוזרה הזאת, אנשי רוח אפילו? אם הם סופרים, שזה גם במובן מסוים, אנשי אומנות. הבאנו כמה וכמה סיבות בשיעור שעבר, אני לא אחזור עליהן. סיבות פשוטות, סיבות עמוקות, והיה דיון מאוד חשוב. מי שרוצה יכול להשלים אותו, איך זה קרה. עכשיו אני רוצה להיכנס לתוך העניינים עצמם, לתאר ולנתח את המציאות של העולם האומנותי שבתוך החברה הישראלית. לתאר את זה, זה ניתוח לא פשוט. זה ניתוח קיסרי, או זה לב פתוח, ולכן מי שיש לו לב חלש ולבו לא יסמוד את הניתוח, אז כדאי שיצא עכשיו, כי זה רק למעלה לב חזק מה שאנחנו הולכים להגיד עכשיו, בעזרת השם. אני הגשתי לזה דרך שאלה שהרבה אנשים שואלים בלב, או משמיעים את השאלה, למה הדתיים פחותים מהחילוניים כמעט בכל תחום באומנות. זאת אומרת, תיקח דתי, הכי טוב ב-100 מטר, תשים אותו מול חילוני, כמעט תמיד החילוני ינצח. יש אפילו תחרות נפרדות לדתיים, כן? למשל, אני יודע מה, אם זה גבעת וושינגטון, אליצור, אני יודע מה, כי בעצם אתה לא יכול להתחרות בחילוני, אז יש להם תחרות לדתיים. כן, תמיד המוזיקה, אה? אבל גם הפוך. שמה? חידון התנ"ך לדתיים וחידון התנ"ך לחילונים נפרד, כי החילונים פה אין... אינני, בסדר, כרגע אני מדבר על אומנות. כן, למה הדתי הוא פחות ופחות טוב, פחות מקצועי וכן הלאה מהחילוני, כמעט בכל תחום באומנות שתיגע. כן, היצירה האומנותית, השיר, הסרט, ההצגה וכן הלאה בכל התחומים, יש מצב של נפיון בתוך הווי החיים הדתי ביחס לזה. וזה דבר שצריך לברר אותו קודם כל לעצמנו, למה זה? למה אנחנו נופלים מהקוראים חילונים כמעט בכל תחום? לפעמים יש איזושהי האשמה עצמית או איזו מחשבה כזאת, ואז אתה אומר, טוב, אין ברירה, אין מספיק יצירה דתית, אומנותית, בתחומים שמעניינים אותי, אז הוא ממשיך לנהוג מהתרבות הכללית. מה אני אעשה? יש רמה של סקורפיון בדרגות הרוק הישראליות? יש רמה של סרטי, אני יודע מה, ג'יימס בונד, ולא יודע מי, בסרטים הישראלים, לא יודע מה, אז מה אני אעשה? מה אתה רוצה שאני אעשה? מה אני אעשה בשעות הפנאי? תמיד אני אלמד? אז הוא מרשה לעצמו בעצם להמשיך לנהוג, כמו שהוא תמיד ינהג מהתרבות הכללית, כי הוא אומר, אין לי מה, מה אני אעשה? ויש תחומים שונים בעניין הזה. מה הסיבה, לדעתכם? שהדתי פחות מהחילוני כמעט בכל תחום באומנות. אני לא יודע אולי התעסקות בזה. אה? אני לא יודע אולי התעסקות בזה. לא מתעסקים בזה מספיק. לא, אולי גם, כאילו, כמו שאמרנו לפני כן, שהחילוני, אז יש לו חלל גדול כזה שצריך מעולה. אז הוא כאילו מתאמץ למה יותר, ואז הוא מוצא את זה דווקא במעולה. כן, הכיוון הכללי באמת, נכון, הכיוון הכללי, שהחילוני מקריב את החיים שלו בשביל האומנות והדתי לו. ואני אתן כמה וכמה דוגמאות בעניין הזה. זה דבר חשוב. בעבר, אני אתחיל מספור, הייתה אלופת העולם בהתעמלות קרקע. קראו לה נדיה קומנצ'י, היא מרומניה, הייתה אלופת העולם איזה 10 שנים רצוף. והיא התחילה בגיל 15, אני יודע, 16, 10 שנים הייתה אלופת העולם. עכשיו, צריך להבין, זה דבר לא הגיוני, שאותו אדם היא 10 שנים אלוף העולם. למה? כי הגוף מזדקן. מה זה מזדקן? לא צריך להגיע לגיל 90.
אבל אתה ידוע שבהתעלות קרקע, הגמישות והגיל הנעורים, הוא מאוד משמעותי כדי לנצח בתחרויות האלה. ורואים שעזרתי, הגיע כבר כמעט לגיל 30, שזה דבר שעוד לא קרה כנראה בהיסטוריה, והיא עדיין עובד בעולם, אבל מה קרה? חקרו וגילו ששם ברומניה, ממשלה, מאמנים, פשוט עשו לה טיפול הורמונלי לנדיה, שפשוט עצר את תהליך הגדילה שלה. ובגיל 30 היא נראתה כמו ילדה בת 14, כן? למה? כדי שתצליח להמשיך להניב את המדליות, והיא הסכימה. בפועל זה פגע לה ביכולת ללדת, וממש עשה אותה נכה בהקשר הזה של היכולת ללדת. למה? כדי שתנצח, כדי שתביא כבוד, כדי שתביא את הזה. עכשיו היא הסכימה, כן? איזה דתי היה מסכים לעשות דבר כזה? זה הזוג, כן? החילוני מוכן ללכת עד הסוף, לא תמיד, הרבה פעמים, ולהקריב משהו. דוגמה, הייתה איזו שחקנית ברוסיה. שחקנית רוסית, כל הסיפורים שאני אומר לכם, מדויקים ממקור ראשון, לא מהעיתון. מדויקים לגמרי כתובים בספרים, שהם מדעיים. לא אומר לכם שום דבר שזה, הכל מדויק. שחקנית רוסית, הייתה שחקנית של דרמה, של תיאטרון, עושה צחוקים וזה. היא יום אחד, לא עלינו, מת בנה. ניגש אליה מנהל התיאטרון, הבימאי, ואמר לה, אני רוצה שתחליטי ברגע זה, האם את שחקנית או בן אדם. היא חשבה והבינה למה הוא מתכוון, ואמרה לו, אני שחקנית. אמר לה, אם ככה, היום בערב את עולה להציג ולספק את מה שהציבור מחכה, יש הצגה, אנשים קנו כרטיסים. אז היום בערב את צריכה רק להציג. כלומר, show must go on. יש שיר. שים לב, חודר פה מסר רקוב, תכף נדבר עליו קצת, של show must go on, כי אומנות, זה עד הסוף, ואם לא, זה לא אומנות. היום נדגיש הרבה את הנקודה הזאת. זה כל כך אנטיתזה לתפיסה היום. רגע, אז הנה, היא עלתה להציג בערב, הצחיקה, וכולם תפסו את הבטן, והתגלגלו מצחוק, חבל על הזמן, הייתה מצלחת כמו תחילית, ולמחרת בבוקר קברה את בנה. כן? היא ידעה לפני זה מה שהיא? בטח שהיא ידעה. זה כל הקטע. לא, יש לה כאילו לא אמר עדה, כאילו שאלה. לא, בטח שהיא ידעה. כן? אנשים מוכנים להקריב דברים בחיים, את עצמם, או להקריב את החיים, או לסכם את החיים, אם זה תחומים שונים של ספורט. ספורט, אתם יודעים, זה הדבר, המקצוע הכי מסוכן בעולם. כנראה. ספורט זה המקצוע הכי מסוכן בעולם. יותר מעישון, יותר מהתמכרות לאלכוהול. אני לא מדבר על התעמלות שאדם עושה בשביל הכושר המופעל. אני מדבר על ספורט, מה שקורה היום בחברה, באולימפיאדה, הספורט התחרותי, כן? יותר הכוונה בהקשר הזה, הדבר הכי מסוכן בעולם. איך אני יודע? כי אני רואה, או אנחנו רואים, שאנשים מוכנים לעשות הכל כדי לנצח גם במחיר הבריאות שלהם. איפה מצאתם עוד תחום אחר בעולם שיש לו רופא צמוד? קבוצת כדורגל למשל, רופא צמוד. אפילו בצבא אין ליחידה לוחמת רופא צמוד, כן? רופא אישי, לא מדבר איתכם אגב קבוצות כמו מנצ'סטר יונייטד. הפועל תל אביב, כן? בואי נראה שם, אז אתה לא תיפגעו, כן? בקבוד אישי אני לא מבין כלום בכדורגל, כן? רופא אישי צמוד, אנשים יוצאים אחר כך עם בעיות ברכיים ובעיות גב. למה? כי סוחטים, יש תחרותי, אז סוחטים את היכולת הגופנית עד הסוף. להגיע מכוניות, מרוץ, פגועי רגליים, פגועי עמוד שדרה, אגרוף, זה בכלל עד אחר שמי זה. תגיד על בחורי ישיבות שיש לי בעיות בגב. בסדר, צריך לשבת נכון, ברור, אנחנו לא מקדשים את בעיות הגב, צריך לשבת נכון וצריך לטפל בזה, ברור, מה, אני לא... אני מסכים איתך, כן? אגרוף, יוצאים אנשים משותקים, פגועי מוח, כן? תראו איזה מוחמד עלי איך סיים, כולו מסכן, כולו רועד מהפרקינסון הזה שיש לו. מה יש לו מרדונה עכשיו? הוא כולו היה סמים, כולו... היום כל ספורטאי שמגיע לאולימפיאדה, אז עושים לו בדיקה אם הוא משתמש, לקח את דופינג, שזה כדורי מרץ, עושים בדיקה, עכשיו מה לעשות שזה ממכר,
דופק את הבריאות הכדורים האלה, אבל אני צריך לנצח, מה לעשות? מה, אז נפסיד? כן, אז בשם הספורט, בשם הרצון לנצח וכן הלאה, אדם מוכן ללכת עד הסוף, אמר, עכשיו באמת? יש דברים, אה? מטרה מקדשת את המצב. כן, כי ספורט, כי מיצוי אישי, או אומנות, זה דברים שאנחנו הולכים איתם עד הסוף. עכשיו, אתה שואל את עצמך, מה גורם לדבר הזה שאנשים מוכנים להקריב את החיים שלהם? ממש, את הדברים העיקריים להם, כדי לנצח, להצליח, או להיות אומנים משמעותיים וכן הלאה. כבוד. אז הסיבה הפשוטה ביותר זה כבוד. אדם רוצה לחיות לנצח. למה? כי הוא פוחד מהמוות. אדם שלא מבין שהמוות זה הוא התגברות החיים, כמו הרבה אנשים חילונים, לא תופסים את זה. אז הם תופסים שכאילו המוות הוא העצירה של זה, אין דבר יותר מפחיד. לאדם חילוני שלא מאמין בהתגברות החיים, כן? כמו המוות, כי הוא מרגיש סתירה. הנשמה שואפת לחיות לנצח, אבל זה מה שהוא מרגיש, אבל אומרים שזה יעצר. אז הוא לא תורא, לא מצליח לתפוס את הדבר הזה בתפיסת עולם חילונית. בעלי חיים לא פוחדים ממוות. אדם כן, כי האדם באמת אמור לחיות לנצח. אבל אם הוא לא תופס את התודעתית, איך זה אמור לקרות? אז הוא חי בפחד אדיר. מה הדרך של האדם לחיות לנצח? להשאיר זיכרון, הישג אחריו. הוא אומר, אם אני משאיר זיכרון, הישג ספורטאי, אומנותי וכן הלאה, הוא אומר, זה שווה לי את הכל, כי החיים שלי ייגמרו מתישהו. אבל איפה הנצח שלי בא לידי ביטוי? ומה שאני משאיר? אז זה יותר חשוב לי מהחיים עצמם, מה שאני משאיר. לכן הוא מוכן להקריב קורבן. יש היום סיסמה, המשפט הכי רווח, שכל הזמן מפמפמים את זה. בבתי ספר לאומנות, זה אומנות דורשת קורבנות. בכל בית ספר למשחק, זה הסיסמה, המודל. אם נפתם לבית המדרש, מה המודל? תורת כהנים וגוי קדוש, בכל דרכי תדעהו, כן? אז שם המודל הוא אומנות דורשת קורבנות, ושלא יהיה לנו ספק בדבר, הם לא אומרים את זה כקלישאה. הם מאמינים בזה בכל ליבם, וככה הם דורשים מעצמם להקריב קורבן אישי, מוסרי, משפחתי, זוגי, תכף נראה דוגמאות על זה, דברים שקרו במציאות, כדי שהאומנות תהיה אומנות, היא צריכה להיות עד הסוף, ואז זה באמת יהיה אומנות משמעותית, טובה, חיונית, שאפשר לקרוא לה אומנות. עכשיו אנחנו, כל כך שטופי מוח, מכל מה שחווינו עד היום, שאנחנו אפילו לא שמים לב. דוגמה, אולימפיאדה. אז אולימפיאדה זה בעצם השיא של הספורט המזיק, כן, וכל השלכותיו. אבל מי לא אוהב לראות אולימפיאדה? את מי זה לא מעניין? רק מתחילה אולימפיאדה, אתה מחפש איפה לראות. אם אתה תיכוניסט, בוודאי, ואם אתה בישיבה, לפעמים גם, אני לא יודע. מה, רואים אולימפיאדה? פחות כבר, נכון? אבל בתיכון רואים חבל על הזמן, כן? רואים? למה? כי אנחנו נשטפנו בזה, שזה בסדר. אתה רואה איזה מישהו מתאגרף, שמוריד איזה אחת לאומלל שעומד מולו, הוא לא זב דם מהאגרוף, נופל על הפרקט, והשופט שם מתחיל לספור, כולם במתח, כן? כולם במתח, הוא מסכן למטה, כולו גמור. כן? 10, וואו, כל הקהל קופץ, מריע, שמח, כן? זה שם מסכן מדמם, אולי עם איזו פגיעה מוחית, כן? וכולם מבסוטים ושמחים. עכשיו, זה מי יושב שם בקהל? זה אנשים אינטליגנטים. זה אנשים רציניים. זה לא רומאי שישב במאבק גלדיאטורים עם רצח בעיניים, כן? זה לא, תגיד, מה? זה לא אותו דבר, מה זה פה? זה הגלדיאטורים שהיו רוצחים אנשים והקיסר עושה להרוג או לא להרוג, כן, וכולם היו מבסוטים וזה היה השור החוויה, האומנות שלהם באותם ימים, אבל גם כאן אותו דבר. יושב בן אדם כאן, סובל, וכולם כאן עושים מזה חוויה וכסף וזה מבסוטים. אתה לא שם לב כמה זה רקוב, כי אתה בעצמך שטוף מזה, כי התרגלת לזה, אז אתה לא שם לב כמה שזה רקוב. זה כמו סיסמה של החזרת שטחים. אומרים, אנחנו נגד החזרת שטחים. ואז אומרים עוד פעם, אנחנו נגד החזרת שטחים. ואז אומרים עוד פעם, אנחנו נגד החזרת שטחים. וככל שאתה אומר את זה, אתה נהיה משועבד לזה יותר ויותר. יושבים אנשים גאונים, מבריקים, ומוכרים סיסמאות שבאות להפיל אותך. ככל שאתה אומר את זה יותר, בסוף מה הם אומרים לך? אתה צבוע.
למה? כי אתה בעצמך אומר החזרת שטחים. מה המושג אומר? צריך להחזיר אותה מתי שם. מה זה החזרה? זה אומר, מה צריך להחזיר? משהו שפעם לקחת, נכון? ככל שאתה אומר את זה יותר, אתה נשטף תודעתית בכך שבאמת אולי צריך להחזיר את זה מתי שם, כן? אותו דבר, בדרכים גאוניות שוטפים לנו את המוח. למה כשרואים אדם, או כמה שהתרבות משפיעה, למה כשרואים אדם הולך ברחוב, נופל על איזה קליפת בננה, מביא את הגלמה של החיים שלו, כולם מתפוצצים מצחוק. למה? או שבדיוק הוא התכופף, לא יודע מה, זרק לך איזה משהו, עצבן אותך, פתאום הוא קם, דפק כמש במדף. אתה רוצה לדעת לך, אבל לא רואה. אתה צוחק עליו, למה אתה צוחק עליו? הוא סובל. כי התרגלנו בעולם המדיה והסרטים שזה מצחיק. קודם כל התרגלנו כילדים מסרטים מצוירים, שזה מצחיק. או שזה מעוות, אדם סובל, מה אתה צוחק? איך זה נכנס לנו למוח ההתניה המטומטמת הזאת? לא, אבל זה מצחיק. זה גם משהו לא טוב, אבל בעצם הוא רוצה להתגדל, להיות יותר מכובד בחברה. כשהוא רואה מישהו זה, אז כאילו הוא מנסה להפחיד אותו ולהיות את עצמו. יכול להיות, כן. טום וג'רי למשל. שם זה רוצחים אחד לשני 100 פעמים בתוכנית, אבל תמיד הם קיימים לתחייה, וזה כאילו מצחיק אותך. כן, הוא הופך אותו לאיזה קלף שטוח, פתאום הוא נהיה גוף. ואז הוא יוצא וכולם צוחקים ומבסוטים, כן? זה מין סוג של שטיפת מוח, התניה פסיכולוגית שחודרת אלינו דרך התרבות במהלך השנים וכן הלאה, זה הדרך. בואו ניתן דוגמה מאיזשהו תחום שאולי הוא לא הכי מוכר לנו, אבל הוא מאוד מוכר בעולם וגם אנחנו לפעמים אולי ראינו אותו קצת. תחום שנקרא מלחמת שברים. שזה גם כן איזשהו עניין אומנותי שעושים מסביבו הרבה שואו וחוויה וכיף. מלחמת שברים זה דברים שמצויים בתרבות, אבל זה, מי שיודע לעומק מה שמתרחש שם, זה אחד הדברים הכי אכזריים שבן אדם יצר אי פעם בעולם, כלפי בעלי חיים לפחות, כן? מלחמת שברים. כי כולם רואים את השור יוצא שם מהמכלאה, והוא מתחיל לקפוץ, איזה שור עצבני, חבל על הזמן. עכשיו, מה זה שור? זה פר. שוכחים. שור זה הפר של הפרה. זה. אומרים שור זועם, מה הוא זה? זה הפר של הפרה. טוב, אז למה הוא כזה זועם? בגלל שלפני שהוא יוצא לזירה, אז בא שם, יושב שם מישהו, ומחדיר לו מסמר כזה גודל לגב. ואז פותחים. פתאום הוא מתחיל לקפוץ, לפני זה הוא לא קפץ, כן? מכניסים לו מסמר כזה גודל לתוך הגב, מפקיעים לו מסמר בגב, ואז הוא לא מבין מה קורה, הוא מתחיל לקפוץ במשוגע. כשהוא עוד במכלאה הוא לא קפץ, פתאום יצא קפץ, מה זה שור מעולף? הוא יוצא, מתחיל להשתגע לגמרי, כן? וכולם אומרים, איזה שור, זה שור טוב, זה שור עצבני, זה שור טוב. הם מבסוטים, כן? ואז מגיעים בוקרים, מתחילים לתקור אותו עם כידונים, ואז באים ליצנים, ודוקרים אותו עם סכינים, והוא כולו זב דם שם, כולו כבר גוסס, כבר כולו מסכן, מתייפח מכאב, וכולם מבסוטים וזה, מצליחים לתקור את השור, וואו, איזה יופי. וכשהוא כבר אין לו כוח, הוא כבר גונח, הוא מתחיל לצעוק שם בזירה, מרוב כאב וסבל שהוא כבר גוסס, כולו אדום, מוריד את הראש למטה כבר, לא מצליח להרים את הראש כבר. אז זה מה שאומרים בטלוויזיה, נכנס למתודור, נכנס. הוא הולך להכריע את השור, הוא גיבור. הוא בא, מתחיל להקניט את השור וכן הלאה, עד שבסוף הוא לוקח חרב ארוכה, נועץ לו בגב וזה מגיע עד הלב, והוא מכריע את השור, השור מת, ופרחים נופלים שם במדריד, בספרד, לתוך הזירה, מוזיקה של ביזה קלאסית, וכולם שמחים. איזה יופי, איזה גבורה של המתודור, איזה זה. זה פושעים, רוצחים, רשעים. אבל מה, זה חלק מהעניין, זה חלק מהיופי, זה חלק מהחוויה, זה חלק מהאמנות כאילו הזה. אנחנו לא מסתכלים על הצער, כי בסדר, נו. כרגע זה משרת כביכול ערך אחר. עכשיו, אם מקודם הזכרנו, מאיפה נובע הרצון הזה? לחשוב שאומנות דורשת קורבנות, ללכת קורבנות, ללכת עד הסוף. בעומק צריך לומר
שזה נובע מכך, שמה המקור של האומנות לגווני השונות? מה המקור הכי ראשוני של האומנות בעולם? מי יודע? מה המקור של האומנות בעולם של הקדוש ברוך הוא? איפה זה התחיל? האומנות והספורט. זה התחיל ביוון, בתרבות האלילית. אולימפוס למשל, היה העם שעליו הם גרים האלים. ושם היו מתאמנים, כל ספורט מקצועי, לידתו ביוון, באולימפוס. מכאן השם אולימפיאדה. ושם היו מתאמנים בעירום, להראות את הגבורה של האדם והכוח שלו, שהוא בעצם דומה לאל. שם נולד הספורט, העללת הגוף. השורש הוא האלילי, או למשל, קומדיה. מה זה קומדיה? פירוש, זה ריקודי תאיש. זה ריקודים שהיו רוקדים לפני אל, שהיה נראה כמו תאיש, והיו עושים איזה כאילו מצחיק, ועם כל מיני תחפושות, וכל מיני דברים, סאטירה. זה אל שקוראים לו סאטיר, כן? וכן הלאה. יש את דיוניסיוס, שזה אל היופי, השגשוג והפריחה. אז גם שם, כדי לעבוד אותו, היו מביאים קורבנות, ועושים כל מיני הצגות, וכל מיני דברים אומנותיים, כי משנה אנחנו מדמים להשלמות שביופי, שבכישרון הזה, הפורח, היפה, האומנותי, כמו האל כאילו. כלומר, בשורש, בעומק, האומנות נולדה מתוך האלילות. כלומר, בעומק, האדם האלילי, על ידי האומנות, רצה להידמות לאל. כאילו להראות שהוא מעין אל בעצמו, גם בו יש לקוחות האלה. כן? ומאז ועד היום ככה זה. אנשים מוכנים להקריב קורבן בשביל אומנות, כי זה מנגן ונובע מיצר אלילי, שהוא מתקשר עם הרצון לחיות לנצח, כי דבקות באל זה דבקות בנצח, אבל בסוף, כשאדם משחרר את היצירה האומנותית מקרבו, אז הוא גם חי לנצח, הוא נהיה אל כזה. כבר השורש הוא אלילי, ומכאן עוצמתו האדירה, ולכן אומנות דורשת קורבנות. אני אתן לכם, ברשותכם, כמה דוגמאות ככה יותר ספציפיות, ממחישות, מתוך שדה האומנות, מתחומים שונים. דוגמה ראשונה, אולי טיפה לפני זה, למה סדום נחרבה? בגלל שאנשיה היו רעים וחטאים, נכון. אבל היו עוד הרבה אנשים רשעים בעולם באותם ימים שהיו מעשים לא פחות גרועים, כחז"ל אומרים, המפרשים, מאלו שהם עשו בסדום. אז למה דווקא סדום נחרבה ולא ערים אחרות? זה היה התרבות. כן, כי שם זה היה בהנהגה. בסדום זה התחיל מההנהגה. ההנהגה הייתה מעוותת. ההנהגה הייתה מרושעת. וכשההנהגה מרושעת ומעוותת, אז אין אפשר בכלל לפרטים להתעכב. אותו דבר לצערנו קורה עם מובילי ומעצבי דעת הקהל, אנשי הרוח, אנשי האומנות והתרבות שבתרבות הכללית. לא אחת אנחנו מוצאים ולא פעמיים, שהמובילים והמעצבים של דעת הקהל, שזה לא הפוליטיקאים, וגם לא הכלכלנים, זה אנשי התקשורת, זה אנשי הרוח, זה אנשי הספרות, וכן הלאה, זה הדרך, הם נחשבים גורמים משמעותיים, משפיעים, שדעתם נחשבת יותר, הם מעצבים דעת קהל, תפיסות עולם, צורת חיים של תרבות, אם זה גיבורי תרבות של טלוויזיה, הם אלה שמעצבים את התרבות. דעקה, ואותם אנשים המון פעמים, הם האנשים הכי מעוותים ומרושעים שבכלל ישנם. והם אלה שנתפסים כמובילי התרבות ודמויות לחיקוי וגיבורי תרבות ואנשי רוח. אני רוצה להדגים. היה אחד, סופר אמריקאי, קוראים לו ארווינג סטון. הוא כתב ביוגרפיה על מיכאלנג'לו. מיכאלנג'לו צייר מתקופת הרנסנס, לפני כ-400 שנה. כן, אולי הצייר הכי ידוע בעולם, מיכאלנג'לו, מי לא מכיר? אפילו יש על שמו צו. אז זה מספיק מוכר, צווי הנינג'ה, חבל על הזמן. אז מיכאלנג'לו... חמש צווים. חמישה צווים, ארבעת אומני הרנסנס. כן, רפאל, לאונרדו דה וינצ'י. דונטלו ומיכאלנג'לו. נכון. יש גם תוצלת. אבל יש צו חמישי. אינטר. יש לך חמישית. כמה צצים? יש לך חמישית. טוב, בסדר, היום יש דברים חיישים.
פקוגן, מה שזה לא יהיה. בכל מקרה, הוא מאוד ידוע, צייר נודע מאוד מתקופת הרנסנס, הציורים שלו תלמדים בבתי ספר לאומנות, אפילו לבגרות. בקיצור, דמות בכל קנה מידה ידועה, מוכרת, מוארצת בתחום הזה, מי שמצוי בזה, אין מה לעורר. למשל, יש את הציור של אצבע נוגעת באצבע. כן, אז בטלוויזיה יש את זה, גם דברים שמים את זה. זה חלק מציור שלם גדול שמופיע בוותיקן, ברומא, שזה בעצם ציור של אלוקים שט על פני השמיים, עם זקן, כמובן שהוא ערום, אלוקים הוא ערום, מלא בשרירים, והוא נוגע באדם הראשון ששוכב ככה, והוא בעצם מחיה אותו. כן? זה ציור מאוד ידוע שלו. הוא אגב אפילו חדר לכל בית כנסת בישראל. לוחות הברית. לוחות הברית לפי בבא בתרא, הם היו ריבועיות, חתוכות ככה, אבל זה לא התאים למיכלאנג'לו, ולכן הוא שם את העגולות. ומאז ועד ימים, עם כל בית כנסת, שמכבד את עצמו, שם לוחות עגולות כדי לחכות את מיכלאנג'לו, לא שהם יודעים שזה הוא, אבל... גם הפסל של משה. אה? כן, הפסל של משה גם בוותיקן, גם עם קרניים, קרן עור פניו. אני יודע איך הם הגיעו לקרניים בתרגום של הזה כנראה, אני יודע. בכל מקרה, ארווינג סטון, הסופר הזה, הוא מתאר ביוגרפיה מדעית מדויקת של חיי מיכלאנג'לו. ושם הוא מתאר דבר מזעזע ביותר. הוא אומר שמיכלאנג'לו היה איזה אמוק מאוד מאוד חזק להכיר עד הסוף את האנטומיה של גוף האדם. והוא בציורים שלו מאוד הבליט את הצורה כדי שתהיה הכי מושלמת שיכולה להיות, הכי אומנותית, הכי משקפת המציאות. שרירים, ורידים, הכל הוא מצייר. בשביל מציירים אחרים. עכשיו, אז הוא רצה לעשות את זה כמו שצריך, איך יעשה את זה? אז הוא היה נוהג לגנוב גופות מבית הקברות, והיה או גונב גופות מהכנסייה, לפני שהם קוברים, ופשוט היה גונב את הגופות האלה, ומתחיל לעשות להם ניתוחים פרטיים, ומבטר פנים, ומוציא עיניים, ומוציא איברים פנימיים, ומבטר ומתעלם בגופות, בקיצור, מחלל את כבוד המת, בעיוות שאי אפשר בכלל לתפוס אותו, כדי שהוא יצליח לצייר את זה רק כמו שצריך, כדי שהאומנות תמצה את הפוטנציאל שלה. כן, אז במובן הזה הקורבן הוא כבוד המת, הוא המוסר הבסיסי האנושי הפשוט. כן? עכשיו, הוא, היה לו עוד איזה עניין, שהוא, היה לו חלום לצייר אדם גוסס. עכשיו, איך אני אצייר אדם גוסס? הוא היה מגיע לבתי חולים, ויושב עם דף ופרון, ומחכה שאנשים ימותו. הוא יושב שעות, כך הוא מתאר בספר. מחכה שאנשים ימותו. הוא יושב, עכשיו, דעקה, והוא היה מפספס כל הזמן. או שהוא נרדם בשמירה, פתאום הוא קם, הוא כבר מת. או שפעם אחת, אני יודע מה, מת ופתאום יהיו. פספס, בקיצור. הוא אמר, מה אני אעשה? אמר, אני לא יכול לחכות לטבע, אז אני צריך לקום ולעשות השתדלות. לקום ולעשות מעשה. הלך לרחוב, לקח נער רחוב, קבצן, שהיה בעצם מוכבל באותם ימים עד היום, לקחת מודל, כאילו שאתה מצייר אותו, משלם לו. לקח אותו, הכניס אותו לביתו, ואמר לו, אני רוצה לצייר אותך בתור ישו הצלוב. הוא רצה לצייר את ישו ברגעי גסיסתו האחרונים, והוא רצה שזה יהיה הכי הכי מקורי, הכי קרוב למה שזה היה, להביא לציבור את זה, הכי הכי, הנה עכשיו ישו גוסס מולך בפסל בתמונה. הוא קשר את הנער לקיר, והתחיל לצייר אותו. עבר היום, הנער עבר, אל חלב ביתי. אמר לו, עוד לא סיימתי. עובר עוד יום ועוד יום, והוא לא נותן לו לא לאכול ולא לשתות, הוא מחכה שהנער ימות. והנער התחנן על נפשו, בכה, צעק שישחרר אותו, שום דבר. הוא יושב שם, הגיעו הרגעים שהנער מתחיל לגסוס, ומיכלאנג'לו מצייר אותו, שהוא גוסס, ואז הוא מת, וזהו, ואז הנה יצירה אומנותית, היא יכולה לצאת לעולם. כלומר, זה סדר גודל של רוצח. אולי מהגרועים שברוצחים. וזה אדם שהיצירות שלו נלמדות, והוא נחשב, והוא מוערץ, ויש בתי ספר שקוראים על שמו. כי הוא דמות לחיקוי, כי הוא איש תרבות, כי הוא איש אמנות. לפסל, לציור שהוא צייר קוראים פייטה. זה נמצא, נראה לי, ברומא.
ויצאו הרבה עוררין על זה, שלמה שמו את זה, כי כל הרקע של זה הוא בעייתי וכו', בעייתי, בלשון המעטה. פעם מישהו ניסה לשבור את הפסל עם פטיש, אז שמו שם זכוכית, חסינת כדורים, שלא מישהו עכשיו מפוצץ את זה. קיצור, מה היה בסופו, הרי אם ידעו מזה, אז מה? העמיד אותו למשפט על זה, באותם ימים, לפני כ-400 שנה. ובמשפט, מי שהיה השופט העליון שם, היה אפיפיור. עכשיו, הבעיה היא שהאפיפיור היה חבר שלו. בן נגוע, ובסוף, אה? גם מה שהוא צייר, בן נגוע, צייר את ה... נכון, נכון, לשרת את הכנסייה. מה שקרה בסוף, זה שהוא פשוט שחרר אותו מחוסר ראיות. כן, אבל אז דברים ידועים, תכתבו בספר, הכל כתוב, הכל מתועד. כלומר, יושב כאן אדם, רשע, רוצח, מהגויים שלו רוצחים, וזה מה שעומד מאחורי. אומן דורש את קורבנו. עוד אחד, נעבור לתחום היצירה הכתובה. באותה תקופה, רנסנס, סוף המאה ה-16, לפני כ-400 שנה, חי צייר אדיר, לא צייר, מחזאי, אדיר וגדול וענק שבענקים, רשע גמור, שייקספיר, נמח שמו ושם זכרו. שייקספיר, שהיצירות שלו כמובן נלמדות לבגרות ומוצגות מעל כל בימה אפשרית בארץ ובעולם, היה גאון אדיר, גאון עולם, שאולי מאז ועד היום, כך אומרים, לא קם גאון כמוהו במחזאות, בכתיבה, ביצירת מחזות. שייקספיר הזה היה אחד מגדולי האנטישמים שידע העולם, והוא בכלל כנראה מעולם לא פגש יהודי. כי הוא חי באותה תקופה באנגליה, לא היה יהודי. הוא כנראה לא פגש יהודי, ככה אומרים. ובכל זאת, דרך אגב, הוא בשנאה תאומית. הוא כתב מחזה, הסוחר מוונציה. מכירים את זה? מי שלא מכיר, אני אגיד. הסוחר מוונציה מתאר שני אחים, לא אחים, חברים, סוחרים. אחד נוצרי, אנטוניו, והשני יהודי, שיילוק. הם היו שני סוחרים. יום אחד אנטוניו הנוצרי בא אל שיילוק היהודי, וביקש ממנו הלוואה, משהו שווה ערך מיליון שקל, רונקס. אמר לו, שום בעיה, חברי הטוב, למה לא? נתן לו מיליון שקל, טוב. אמר לו אנטוניו, רגע, אבל בוא נכתוב זמן פירעון. אמר לו, מה קטנה בינינו? אמר לו, בוא נכתוב, אני רוצה להחזיר לך, שאני גורם שיתרוף אותי להחזיר. אם יקרה משהו, אני דואג לך. אמר לו, טוב, תכתוב. אמר לו אנטוניו, רגע, אבל מה נכתוב? אם אני לא אחזיר, אז מה? בוא, אבל זה חוזר כמו שצריך, רוצה אנטוניו, אבל שלוקח את ההלוואה, נוצרי. או כאילו, לפנים משורת הדין, כן? אז הוא אומר, בוא נכתוב מה יקרה אם. אמר לו, עזוב. אמר לו, נו, תגיד משהו. אז הוא, כאילו, בדיחות הדעת, שיילוק היהודי, אמר לו, תכתוב שאם אתה תחזיר לי בזמן, אני אטול קילו בשר מבשרך. מאיפה שאני רוצה. צחקו ביניהם, צחוק עם דחקו, טוב. עברו הימים, אנטוניו קנה ספינות והתחיל לעשות מסחר. יום אחד כל הספינות שלו טבעו באיזה שערה, ירד מלחסר. עבר זמן הפירעון, בא לשיילו, אמר לו, תשמע, אתה ראית מה קרה לי, זמן הפירעון עבר, וזה, אני מאוד מתנצל, אני עכשיו עובד להחזיר את הסכום, וזה. אמר לו, סליחה, מה זאת אומרת? יש חוזה, זמן הפירעון עבר. אמר לו, מה? בינינו, מה? אמר לו, זמן הפירעון עבר. אני רוצה קילו בשר מבשרך, הלכו לבית משפט. בית המשפט קם שיילוק ואמר, אני רוצה, הנה חוזה, הוא חתום, קילו בשר מבשרו. אבל אני רוצה איזה קילו שאני רוצה, כי זה מה שכתוב. אני רוצה את הלב שלך. השופטים כמעט התעלפו. ניסו להעניין אותו מזה. אמרו לו, עזוב, תשמע, יחזיר. אמרו לו, תשמע, תיקח קילו אחר, קח מהשריר. אמר, לא, אני רוצה את הלב של אנטוניו. ניסו לדבר איתו, זה, שום דבר לא מוכן. לא מוכן להשתכנע. המחזה מתאר שהוא כבר לוקח סכין, ובא להוציא את הדין, ובא לחתוך לו את הגוף כדי להוציא את הלב, ואז מגיע חבר של אנטוניו, עם כל הסכום, מיליון שקל. ואומר, הנה הכסף! אומר לו, זמן הפירעון עבר. אומר לו השופט, תן לו אולי הערכה, יוסיף לך עוד. אמר לו, שם לו, גם אם תתנו לי פי 60, אני לא מוכן לבטל. אני רוצה את הלב של אנטוניו. ואז אנטוניו אומר, תעזבו אותו, שיהיה עוד.
אז שואלים אותו, תגיד לי, מה קרה לך? למה אתה כזה אכזרי? למה אתה לא מוכן? יחזירו לך את הכסף. אמר להם, כי ככה זה יהודי. אני רוצה דם. אני אוהב דם. יהודי זה דין. יהודי זה רצח. ככה הוא כותב במחזה שמסתכל. ואני רוצה את הלב שלו. ככה זה יהודי. טוב, לא ידעו מה לעשות. הוא לא יהודי. אה? הוא לא יהודי, מחזה. מי? מחזה של אנטוניו. שיילוק הוא יהודי. שיילוק? כן. עם מי? מה כל הסיפור עליו? הוא יהודי. בטח, מה כל הקטע? בקיצור, חכו, חכו, זה מתחמם. אם אתה שרוצה כאילו רוצה לעזור. השאלה אם יש לכם לב חדש. זה כן, הוא לא משאיר לי. צריך להיות חזק לדברים האלה, כן? אפרופו לב. זה מחזה. זה מחזה. ששייקספיר כתב. בקיצור. אני פרי רועיים. אז אתה יודע למתח, לא בריא. בקיצור, פתאום בשליח מהשופט העליון, כמו בגץ. זה לא לב אחר. ואמר, יש חוק שכנראה בית המשפט שכח אותו, שאם, שיהודי, אסור לו להקיז דם לנוצרי. טוב, אז השופט אמר לו, תשמע, אתה יכול לקחת את הלב שלו, רק אם אתה יכול לעשות את זה בלי לקחת לו את הדם. שיהיה לך חבר שיהיה... אמר, מה אני אעשה את זה עכשיו? חשב, עכשיו אתה מוציא לו את הלב, ואז הוא אמר, וואלה, אין לי ברירה, אני מבטא. אני לא יודע איך לעשות את זה. ואז השליח אמר, יש עוד חוק. חוק שאומר שאפילו יהודי שחשב להקיז דם לנוצרי, אז דינו מוות. אז הקריירה מתהפכת, חכו. לוקחים את שיילוק, באים כבר לבצע את גזר הדין, התליין כבר מניף את החרב, פתאום אנטוניו הנוצרי צועק, חכו, חכו! אני מוחה לו. מתוחכם ושייקספיר, זה לא אחד מהחרב. אני סולח לו. אני מוחה לו. אל תערבו אותו. חסד. נצרות. אתה חסד. אבל הוא אמר, יש לי תנאי. התנאי היה שייתן לו את כל כספו, שיילוק. תנאי שני, שהבת של שיילוק תתחתן עם גוי. תנאי שלישי, ששיילוק יתנצל. ואז כל הקהל קם, מוחא כפיים. איזה חסד! איזה חסד עשה איתו אנטוניו, שזיכה אותו להתנצל ולחיות. והבת שלו גם, בסדר, כסף, הנצרות אוהבת כסף, מה, אתה לא יודע את זה? איזה חסד הוא עשה איתו, אנטוניו, כן? אז זה שייקספיר, המחזה הזה הפך לסרט, הוצג בכל העולם, גם בקאמרי, הוצג כבר כמה פעמים המחזה הזה, למה? כי זה אומנות, הם אומרים בקאמרי, זה אומנות, מה זה קשור? התוכן, זה מחזה אומנותי. יש כאן גאונות, יש כאן כישרון אומנותי משוכלל ומפותח. זה העיקר, מה לעשות? אז במקרה הזה הוא הקורבן הוא היהודי. כי אומנות זה עד הסוף, אין גבולות. אם לא, זה לא אומנות. כך הם יאמרו. מה, יש את המחזה הזה בארץ? בטח שבארץ. בקאמרי מציגים את זה כל הזמן. מציגים את זה כבר כמה פעמים בארץ. מי לא מכיר את שייקספיר? מי לא למד אותו? כלומר, מי שבתחום, מי שלומד אומנות וכן הלאה. אבל ישר גמור! טוב, שאלתי על גבוה. דיבור תמות. זה מדרדסים. סיכוי, מדרדסים, כן. שאלתי על כוח, זה בדיוק הפוך. שאלתי על כוח שזה נגד גזענות ונגד נאציזם. כן, אבל הנושא הכללי הוא כן, הוא צודק שיש את ה... לא, יש גם את העניין של הצייר, שונה. אדולף, כל זה. יש שם מוטיבים, ברור, כי זה הרעיון, אבל זה נגד. הלאה, אני רוצה להתקדם לך ויש לי עוד הרבה סיפורים. ואתה תסיים את סיפורים? היום זה סיפורים, היום זה יום הסיפורים. וואו, עכשיו סיפור. לא, אבל אני רוצה לראות את המציאות קצת, איך עליהם. להמחיש. להמחיש את המציאות. כדי להסביר את הגישה שתהיה חקוקה בסלע. כי להביא את הגישה היהודית צריך לראות כאן תזה לקליפה הזאת. סיפור נוסף, ספר קלאסי בסוף תקופת הרנסנס, המאה ה-17 לפני כ-300 שנה, 350 שנה. ג'קי רולי. קראו לו מולייר, הוא היה מחזאי צרפתי, כן? בסוף המאה ה-17, המאה ה-17 לומדים אותו לבגרות, כן? מולייר, מאוד ידוע, מאוד מוכר. היה לו אם או קור בעד חופש ונגד הדת. ככה הוא היה, איזה קטע. הוא היה, מולייר הזה, היה נואף גדול בחייו הפרטיים. היה לו תיאטרון משלו, ושם הוא העסיק את מי שהוא רצה להעסיק, ועשה כל מה שרצה, כן? ודי לחכימה, בפריצות עצומה, נואף אדיר,
בשם החופש, בשם ה... בגיל 50 החליט להתמסר. רוצה להתחתן, לא מגיע. אחרי שנאף 30 שנה, רוצה להתחתן. טוב, רוצה להתחתן, עם מי רוצה להתחתן? עם אחת השחקניות שלו, עם בת 18. כלומר שפער הגילאים לא מהווה בעיה. הוא רוצה להתחתן עם אחת השחקניות שלו. טוב, הם מתחילים להכין את החתונה ושמחה וזה. ואז בא אליו אחת השחקניות הוותיקות שלו, שקראו לה מדלן בז'אר. זה הכל דברים ידועים, כן? זה שום דבר לא עובד. הכל דברים כתובים. בא אליו מדלן בז'אר, שחקנית ותיקה, ואומרת לו שיש בעיה. הוא לא יכול להתחתן עם השחקנית הזאת. למה? אומר לו, אומרת לו, בגלל שהיא הבת שלך. הוא מופתע, הוא נאף עם כל כך הרבה נשים, שהוא כבר לא יודע איך אומרים איפה כל הילדים. אז הנה, במקרה יש כאן עוד אחת, שהוא גם נאף איתה, את השחקנית שלו, כן? אז היא אומרת לי, הבת שלך. באיזה בחינה הוא התחתן אליו? הוא הבת שלו! הוא עשה להם סיבה, הבת שלי, אבא מתחתן עם הבת שלו. אבל אם הוא עשה איתם מספיק מעשים, אז מה שהם גם מתחתן איתם? מי יעצור אותו? הוא לא ידע, אבל עכשיו הוא יודע. בסדר, אבל זה כל החופש. נכון, בסדר, אבל הנה דוגמה. מפגישים אותו עכשיו מול דבר שהוא, אומרים לו, זאת הבת שלך. זה גילוי עריות, זה מוסר גוי מבין את זה. אין באומות העולם מציאות שגוי מתחתן עם הבת שלו. זה מוסר אוניברסלי, גוי, שבכלל צריך להסביר. גם בעלי חיים. נכון. אז יש סטיות, עושים כאילו סרטים מיוחדים בשביל כל מיני זוהמות כאלה. אבל פה זה דבר אמיתי. עכשיו אומרים, זאת הבת שלך. אז הוא אומר, טוב, אני מבין, אני עומד לפני דילמה מוסרית, זאת אומרת, הייתה לו בעיה, כי כל המחזות שלו עוסקים בניאוף, בדברים שלא שיער מורותם. אז הוא כאילו לא ידע עכשיו מה... הוא אומר, אני מבין שיש לי התקרטות, ואני בוחר באהבה. כי כל המחזות שלו הוא תמיד חוזר המוטיב של האהבה היא מעל הכל. האהבה מעל הכל. זה המוטיב שחוזר בכל המחזות שלו. ואם האהבה היא מעל הכל, אז אף מחסום מוסרי לא יכול לעצור את זה. כי האהבה היא מעל הכל. כן? אז זה, מולי אבא זה התחתן עם הבת שלו. עובד מן היסוד. אני לא יודע אם היא ידעה, אם אמא שלה אמרה את זה. אני יודע. עכשיו תראו. יש כאלה שיגידו, באומנות עושים הפרדה. יש הפרדה. יש להם גם יצירות טובות. לשייקספיר, למיכאלנג'לו, למולייר, לאחרים, גם זמרים. יש להם שירים תמימים, אבל הם שירים טובים. תעשה הפרדה בין האומן לבין האומנות. בין היוצר לבין היצירה. זה לא קשור אחד לשני. תעשה הפרדה. שאלה אם זה נכון. הרבה כבר טענו ואמרו שזה לא נכון. למה? משום שתמיד חותם האומן ניכר ביצירה, חותם היוצר ניכר ביצירה. אם שייקספיר הוא מזוהם באנטישמיות, זה יבוא לידי ביטוי במחזות שלו. כמו למשל הסוכן בוונציה. אם מולייר מזוהם בניאוף ובמיניות נטולת מעצורים, אז זה בא לידי ביטוי במחזות שלו, וזה באמת זה בא לידי ביטוי במחזות שלו. אבל האם זה לא משפיע? כשמפמפמים לך כל הזמן למוח שהאהבה היא מעל הכל. אתם חושבים שזה לא משנה קצת את האיזון הנפשי התודעתי שלנו בתפיסת מושג האהבה? בטח שזה משפיע. זה משפיע כל פעם קצת. קצת כשאתה שומע את השיר הזה, קצת כשאתה רואה את אופרת הסבון הזו, קצת כשאתה רואה את המחזה הזה, וקצת כשאתה עושה את הדבר, ולאט לאט זה מעוות מן היסוד את כל הדברים. אתה מעוצב לפי זה. ואפשר, לא צריך לחשוב יותר מדי, צריך לראות איך החברה המודרנית תופסת את מושג האהבה. נטו לפי איך שהיא משודרת במדיה. לא פיפס מעל זה, לצערנו. אבל זה משפיע. וחותם היוצר ניכר ביצירה. למה חותם היוצר ניכר ביצירה? כי מה זה אומנות? מה זה אומנות? זה האומן מביע בדרכים אומנותיות, דרך הציור, הפיסול, השיר, הסרט, רחשי לב, רגשות, עולם מוסרי, עולם השקפתי. זה המהות של האומנות. עכשיו, בבתי ספר לאומנות לא מלמדים את הדברים האלה. בבתי ספר לאומנות לא מלמדים את הביוגרפיה הזאת. למה הם לא מלמדים? מפרידים. למה? למה כשהם מלמדים במקרה שלו לא מספרים שהוא רצח ילד כדי לעשות את זה? למה לא מספרים את זה? למה זאת משנה אדם מעוות מן היסוד? זה לא מספרים.
זה בדוק שלא מספרים. כל הדברים שאני אומר עכשיו, אני שמעתי ישירות ממומחה בתחום האומנות, מהרב אוריאל פיירמן, שזה התחום שלו, תחום של האומנות. אני שמעתי ממנו כל הסיפורים האלה. חשבתי איך הגעתי לזה. זה כמו נגיד באומנות, אז האומן לא צריך להיות אובייקטיבי. נגיד גם בעיתון, שבא איזשהו כתב, הוא צריך להיות אובייקטיבי, אז גם שם איך שהוא תראה את האישיות שלו, הוא בא איזה בידוי. נכון, זאת הטענה. עכשיו, כמובן שלא מלמדים את זה, לא מספרים את זה, אבל בסדר. עוד דוגמה אחת, לפני שנתקדם לתחום אחר. בפריז, בלובר, יש מוזיאון, אחד משלושת המוזיאונים הכי גדולים בעולם, בפריז. אחד מהאגפים שם, של צייר בשם ז'אן פול גוגן. כמעט. ז'אן לא, זה מצייר. ז'אן פול גוגן. הוא חי בסוף המאה ה-19. כלומר, לפני בערך 100 שנה. צייר צרפתי מאוד מאוד נודע. הוא על הקיר, שם במוזיאון, יש ציור של בית עם עצים וכל מיני דמויות. הוא היה אוהב לצייר דמויות קירות עור, עם עיניים מלוכסנות, שזה מאחד האיים, מאי שקוראים לו האיטי. והוא היה אוהב מאוד לצייר, ורוב הציורים שלו, זה של דמויות כאלה, של הצייר הזה. דמויות כאלה, קירות עור, עיניים מלוכסנות, מאי האיטי, מה הסיפור שלו? באזור גיל 40, נטל את מיטלטליו, והלך לאי שקוראים לו האיטי. כן? הוא התחבר לעניין, נסע לשם. איפה שאתה רואה את הדמה? זה באזור הגיוס השקט. נסע לאי האיטי, קנה לעצמו כמה עשרות של, סלח לי כבוד המקום, שפחות מבנות 14. כמה עשרות כנראה. וחי חיי הפקרות מוחלטים, כן, הצייר המעוות הזה. עכשיו, דעקה, והייתה לו בעיה, הוא היה חולה במחלה סופנית, שקראו לו סיפיליס. מחלה סופנית, מחלת מין. והז'אן פול הזה, הצייר הזה, הדביק שליש מהאי, או בהדבקה ישירה או עקיפה. שליש מהאי הזה מתו מסיפיליס בגללו. שליש מהאי, היו שם אלפים, שליש מהאי מתו בגללו. המחלה הזו זו מחלה מאוד קשה, מפחידה. זו מחלה שהגוף נרקב. כן? איברים מתחילים כאילו ליפול. העור מתקלף, פתאום נופל האף, פתאום... משהו מפחיד. הוא יכול להיות מחלה, זו מחלה קשה, אבל זו מחלה סופנית. הוא רואה את זה? היום, אני לא יודע. כן? והוא הדביק שליש מהאי, רק שליש מהאי. שאלו אותו, למה אתה עושה את זה? למה עשית את זה? מה הוא ענה להם? פירוט תשובה. מה הוא ענה להם? כן. מה עשיתם שאני אעשה? מה עשיתם שאני אעשה? אתם מבינים את התשובה שלו? מה בעצם אומר? שהאהבה והמיניות זה מעל הכל. זה מה שהוא אומר. וזהו. ולכן הרגתי חיי שלישי. רוצח מהשפלים שברוצחים, כן? אבל הוא אומר, אהבה, מה אני אעשה? עכשיו, מה כתוב אצלו, מעל הציור הזה שם, בפריז, בלובר, כתוב, תתאהבו ותהיו מאושרים. ככה כתוב. הוא העמיד את האהבה מעל הכל, כמו הקודם. אבל לא כתבו שם ליד זה שהוא רצח 3,000 איש. בשם הזה שאהבה זה מעל הכל, ואז הכל יהיה בסדר. זה לא כתבו, ולא מלמדים אותנו. אתה רואה שדמויות מעוותות לגמרי. עכשיו, זה לא מקרי שכל גיבורי התרבות היותר גדולים מתו בדרך לא נעימה. או ממסמים, ממנות יתר, או רצחו אותם, או סיימו בכלא, כן? כי פשוט היו אנשים מעוותים. אם זה מייקל ג'קסון, ואם זה אלוויס פרסלי, ואם זה פרינס, ואם זה כל מיני, בקיצור. ועכשיו, לא צריך להגיע לסטיות כאלה, כמו שלהם. יש כאן סרטים עדינים בקרב גיבורי תרבות אחרים שחיים היום. אבל זה כאילו דברים עדינים יותר. אנחנו לא שומעים על זה. הוא נשמע בעתיד, דודו טופז. זה היה גיבור תרבות בזמנו. התגלה, אדם מעוות מהיסוד. קינה את אהבה וכבוד ברמות בלתי אנושיות. כן?
הוא מסכן, הוא תוצר של התרבות הזאת. שהעמיד את הפרסום מעל הכל, אבל לבושתנו, עכשיו, על שמות של גיבורים, בכל מקרה, בואו נתקדם רגע. עד כאן הבאתי ככה קצת דוגמאות, מסדר האומנות, בתחומים שונים, כדי להבין את הכיוון. אני רוצה להתקדם עוד כמה דקות, לתת דוגמה דווקא מהמדע, שכל מה שאמרנו עכשיו, זה כלום לעומת המדע. זה כלום לעומת מה שקורה במדע. יודעים שאל החוכמה, המדע, הוא האל העליון ביוון. ולכן יש לזה גם את הכוח הכי גדול. פרופסורים יכולים להיות רשעים יותר ממיכאלנג'לו ויותר ממולייר ומכל השטויות. בבקשה, הם עושים את זה עם חליפה, עם משקפיים עגולות ככה, עם עט. אז כאילו הם חמודים, הם כאלה. אתן לכם דוגמה. לפני כמה עשרות שנים ישבו מדענים גדולים מאוד בעולם שרצו לפתח פצצת אטום חדשה. כי פצצת האטום של רוברט אופנהיימר, שהומצאה לפני כ-100 שנה, פחות. כן, היא הרגה 100,000 איש. אמרו, זה חלש, זה לא אפקט. בוא נעשה פצצת... אה? בינתיים הרגה 100,000. כן? אמרו, אין לזה אפקט. אמרו, בוא נעשה משהו סופר, משהו רציני. בוא נמציא פצצה יותר רציני. שהפצצה של רוברט, העיקרון שלה רק מדליק את הניצוץ של פצצת האטום הבאמת רצינית שהם רוצים ליצור בשם המדע. אז ישבו המדענים ובדקו וחקרו, אבל פתאום עמדה בפניהם שאלה. כי הם גילו, נוסחאות גילו, שאם הם יעשו את הניסוי שאמור ליצור את זה או לפתח את זה, אז זה עלול ליצור תגובת שרשמת שידליק את הניצוץ או ישחרר את האנרגיה לא רק בחומר שבו הם עושים את הניסוי, אלא בכל החומר שקיים על פני כדור הארץ, תיווצר תגובת שרשמת, ובשנייה אחת כל האנרגיה, שזה אנרגיה עצומה, שיש בחומר אטומית, תשתחרר, וכדור הארץ יהפוך בשנייה אחת לשמש. ומיותר לציין שכולם ימותו בעוד השנה. כן, ולא ישנה כאן אף אחד אתם. ויש שם, ותראו, אז זה לא יודע מה לעשות. אם נרשיב, חכה, אם נרשיב, או לעשות את הניסוי, או לא, נכתב על זה ספר של רוברט יונג, כתב על זה ספר, ספר מדעי, ביוגרפיה על הסיפור הזה, כנקרא יותר מאלפי שמשות, more than thousand suns, ופונים למדען אחד, בעצם שהוא רואה זה מסודיות, מדען אחד, בסתם, הוא אמר, הוא לא יודע, זה, מדען אחר לא יודע, בסוף מי שהכריע היה מדען יהודי, מדען יהודי אמר להם, בלשונו, לעניות דעתי יהיה בסדר. אמרו לעניות דעתי, זה בסדר. אמרו, בוא נעשה את הניסוי. עשו את הניסוי! עשו את הניסוי! למרות שהיה סיכוי שכולנו נמות פה ונעבור לשמש בשנייה אחת. עשו את הניסוי! אתם מבינים? מה זה בסוף? אנחנו מדברים, נכון? אם אנחנו מדברים, שתי אפשרויות. או שהוא טעה, או שהיהודי צדק, או שהוא טעה, והשם ריחם עלינו, השם ריחם עלינו, וכנראה החליף את המשחות בפיזיקה של ההוויה, החליף 2 ו-5, שם פלוס מינוס ואנחנו נושמים פה. אבל אם הוא לא היה עושה את זה, או אם אין לדעת, אף לא היה גדול, צריך להבין. הנאצים זה תינוקות במעון, לעומת האכזריות והרשעות של הפרופסור, של המדען המלומד הזה עם החליפה, כן? עכשיו, למה הם עשו את זה? זה מתואר בספר, כאילו, יש להם דילמה מוסרית, כאילו, כן? אמרו, חייבים לעשות, למה? בשם הפרוגרס, התהליך לא יכול להציל. המדע חייב להמשיך להתפתח. אי אפשר לעצור בנקודה שאליה הגענו. ככה הם אמרו. מיכאלנג'לו זה כסף קטן לעומת המדענים האלה, כן? בשם התהליך, הקדמה. אין ברירה, מה לעשות, כן? בקיצור, העיקרון אותו עיקרון תמיד. בשדה האומנות, בסדר. תגיד אחר כך.
טוב, שבו. עד כאן סיפורים, פעם הבאה אני אגיד את המסקנות. אני לא רוצה להקל את ה... זה היה שיעור של סיפורים, פעם הבאה אני אגיד את המסקנות בסיפורים. שלום.